מה שאתם רואים פה זה כמובן דחפור רובוטי. הדחפור הזה הוא מדגם קטרפילר D9, הוא זה אחד הכלים הכבדים, אם לא הכבד ביותר, שהפך לרובוטי. הכלי הזה שוקל קרוב ל-60 טון, ויודע לעשות עבודה הנדסית מאוד משמעותית. אנחנו שולטים בו בצורה אבסולוטית בכל הרמות, כולל דיוקי ניווט, בקרה מאוד מאוד אדוקים על הכלי. כל מה שמפעיל יכול לעשות מתוך הכלי, אנחנו שולטים כמובן מרחוב ובצורה עצמאית. הכלי ממש רואה, כמונו כבני אדם, מה קיים בסביבתו, בונה את כל מסלול התנועה ואת כל העבודה בקר, כמו לו את המטה. לכן כל חילוץ אפשרי שהכלי הזה יודע לעשות בעצמו, כמובן יכול לעשות בעצמו. היום אנחנו יכולים לקחת כל כלי ולהפוך אותו לכלי רובוטי עד לרמה של אוטונומיות מוחלטת ויכולת קבלת החלטות. אנחנו מדברים על מנועי קבלת החלטות אוטומטיים, וזה לא סוד שהיום כשכוחות נעים, בסוף בחזית מי שנמצא קדימה זה אנשי הנדסה, זה כוחות הנדסה, זה הדחפורים, זה מי שמגלה את המטענים, זה מי שמפנה את הצירים. פה בכל מקום שאפשר להכניס מערכות רובוטיות במקום לסכן חיילים, נכון לעשות את זה. אני חושב שבצהל מבינים את זה היטב. מה שאנחנו עושים בתחילת הדרך, אנחנו מפתחים את כל המודלים האוטונומיים בסביבה סימולטיבית. אחרי שאנחנו מרגישים מספיק בטוחים שהמערכת בשלה ומלאה, אנחנו מעבירים את כל המודולים האוטונומיים שאנחנו מפתחים בסביבה אמיתית. הדוקר הזה שנח עכשיו בתוך הסביבה הסימולטיבית, מייצר לעצמו דרך הסנסורים את כל המידע על העולם, יודע לזהות את המכשולים, במידה והוא מוצא מכשול בנתיב, הוא יודע לעקוף אותו ולהגיע אל היעד שאליו הוא צריך להגיע. כוח הלחימה יכול לשבת בכלי רחוק, יכול לשבת בחמל מרוחק, או אפילו ללוות את הכלי עם יחידת קליטה ניידת שגם בה אנחנו תומכים. הפיתוח של המערכות הרובוטיות פה בתעשייה האווירית ניזון ונשען על תפיסה שלמה של איך אנחנו רואים את האתגרים העכשוויים והעתידיים בשדה הקרב. זה מקום שאנחנו רואים השתלבות של המערכות הרובוטיות בצורה מאוד יעילה, שיכולה בעצם לאפשר למפקדים למקסם את יכולת התחבולה בשדה הקרב. כשאתה משתמש באמצעים רובוטיים, יכולת קבלת החלטות שלך מתגמשת בצורה משמעותית. כשאני מדבר עם המפקדים, אני אומר להם שמבחינתי העתיד כבר כאן. העסק הזה מתחיל להיבנות, ואני מאמין שבשנים הקרובות אנחנו נראה האצה של כל המהלך הזה של הכנסת יכולות רובוטיות ואמצעים רובוטיים לשדה הקרב. אפשר לקחת כלי רכב או נגמשים או טנקים שהם ישנים ואפילו עומדים לצאת מהשירות ולעשות איתם דברים אחרים. במהלך השנים האחרונות עברנו המון המון ניסיון גם בלמבצע מערכות מסוג הזה וגם בעצם להתאים אותם למשתמש הסופי שהוא יכול להיות אדם מהשורה. היום מפעיל ברמה של שבוע, הדרכה, קורס והסמכה, יודע להפעיל מערכת רובוטית מהסוג הזה.